לצה"ל יש חימושים למשימות שהוא מתכנן, וגם למשימות ברפיח יש לנו את מה שאנחנו נזקקים לו. ארצות הברית סייעה ביטחונית עד כה למדינת ישראל, לצה"ל, באופן חסר תקדים מהלך המלחמה. מה שחשוב לא פחות מזה זה הסיוע ושיתוף הפעולה הצבאי בין פיקוד המרכז האמריקאי לצה"ל. זה בא לידי ביטוי בליל המתקפה מאיראן, אבל זה אורך כל המלחמה. הרמטכ"ל, רב-אלוף הרצי הלוי, מדבר עם מקבילו, הגנרל קורילה, כל יום על המאמצים המלחמתיים, על האתגרים באזור. גם כשיש לנו מחלוקות בינינו, אנחנו פותרים אותם בחדרים סגורים. למדינת ישראל יש אינטרסים ביטחוניים, ואנחנו גם קשובים לאינטרסים של ארצות הברית, וכך אנחנו נמשיך לפעול. استهداف أعلى بناية أبو غرارة في منطقة سوق الشعرات كما تشاهدون. الآن تشتغل. Last night there was a fire in our compound. Some locals started that fire. We have them on CCTV. They were standing outside of the
other side of this compound. It's quite a large compound with a lot of dead grass and dry grass. They started that fire, which expanded about 70 meters of dry brush. I put the fire out myself. I started with a colleague from our security team, and then other colleagues helped to try to put the fire out. The fire department came a few minutes later. They had one truck with one fireman who was on the roof of the truck kind of putting out the fire. I wish they had done more.